עכשיו אתה נמצא אחרי הבריאה. Okay. לא רק שיש אופציות, האופציות לפניך, כי לאופציות כבר נמצאות מאחוריך, זאת אומרת, הם היו לפניך. אם עכשיו אתה נמצא אחרי האופציות, uh-huh. אתה כבר יצאת מכוח אל הפועל, שאתה נמצא פה ולא שם. עכשיו, אבל אתה, מה שקורה איתך עכשיו, שאתה מסתכל על האופציות אחורה, אתה אומר, לא, אני לא רוצה את האופציות. אני רוצה רק את האופציה הזאת. נכון. עכשיו, מי מסתכל? התודעה שלך. זאת אומרת, התודעה שלך, היא יכולה להסתכל על הדברים מהאחד, היא יכולה להסתכל על הדברים מהאופציות, ויכולה להסתכל על הדברים מאחורי האופציות, מהבפועל. תבין עכשיו, אבל אם אתה, יש לך אופציה כלשהי, שבוטעה, שיצאה מכוח אל הפועל. Mm-hmm. כגון האופציה שתהיה בריא. זו אופציה שמומשה. נכון. אתה בריא. והתודעה שלך מסתכלת על זה מנקודת מבט של אחרי האופציה, אחרי הבריאה, אחרי נכון, הביטוי. נכון. אז אתה, עכשיו, אז אם אתה רוצה את זה, אתה אומר, לא, אני רוצה את זה, זה העולם שלי. נכון. זה אני, זה, זה, זה. הנה, נכון. זה אני. כי לפני שנהיית זה אתה, לא היה מי אתה בכלל. עוד לא היה, באופציות היכולת להיות אין סוף, ועוד לפני כן בכלל היה אחד. בסדר? ואתה אומר, לא, אבל זה אני, זה החיים שלי, זה האופציה שאני רוצה. נכון. אתה מבין? אז אתה בעצם מצמצם את עצמך. נכון. אם אתה מצמצם את עצמך, במי אתה נאבק? בשאר האופציות. כי אם קיימות, מה אתה עושה? גם קיימות. יש עולם. עכשיו, אופציות תמיד, עכשיו, האופציות, הפוטנציאל תמיד יהיה קיים. הדבר היחיד שאין פוטנציאל להעלים אותו, זה את הפוטנציאל. כי פוטנציאל תמיד יש. כי זה אופציה. נכון. ולמה מה שאני אומר עכשיו זה לא מדויק? כי בצד האחדות, כי בצד האחדות גם אין פוטנציאל. נכון, בסדר. לא, לא, אני בודק. מצד הנפרדות שלנו, תמיד יהיה פוטנציאל של אחרת. אם יש פה כיסא, תמיד יהיה פוטנציאל שיהיה משהו אחר. נכון. כי אם לא פוטנציאל של משהו אחר, אז לא יכולת לדעת שיש פה כיסא. לא היה שום משמעות לכיסא. אם יש פה כיסא, פירושו אין פה פיל. אבל אם לא היה פוטנציאל שיהיה משהו אחר, לא היה פה כיסא. לא יכול להיות פה כיסא. זאת אומרת, אם אתה בנפרדות, האופציה היא החיות שלו. האופציה הניגודית היא האחיות שלו, כן. עכשיו, זאת אומרת שאם לא הייתה אופציה שהיא אחרת, לא היה יכול להיות הדבר עצמו. נכון? עכשיו, זה בטוח, יש רק אופציה אחת, שלא יהיה לא את הדבר ולא את ההיפוך שלו. אם אתה לא רוצה שיהיה מחלת סרטן, צריך גם לבטל את האופציה להיות בריא. נכון. עכשיו, מה זה אומר בעצם? שאתה כרגע נמצא בתוך נפרדות, אם אתה בריא ויש לזה משמעות עבורך, זה אומר שקיימת אופציה שתהיה חולה. אחרת לא יכולת לחוות שאתה בריא. יפה, ואם לא היית חווה שאתה בריא ולא שאתה חולה, והיינו מורידים את כל הזה, בסוף היינו מגיעים לשום דבר, לאחד. עכשיו, כל זמן שאתה בתוך נפרדות, תמיד יהיה אופציה שונה ממה שיש לך. תמיד, חייב להיות. נכון. כי תמיד יש עוד אופציה. היא קיימת, לא לעזור. לא, כן, לא לעזור. בן אדם אומר, למה אני מפחד, למה אני מפחד? כי הפחד שלך מוצדק, כי באמת יש אופציה. אולי פתאום יקרה. מה אתה יודע? אולי יקרה. יפה. עכשיו, זה חוקי המשחק. עכשיו, יש לך רק אופציה אחת. עכשיו, את מה אתה לא רוצה? את האופציה אתה לא רוצה. אתה אומר, אני לא רוצה שתהיה אופציה שאני ארגיש רע. נכון. אבל כדי שלא תהיה אופציה שתרגיש רע, אנחנו צריכים שגם לא תהיה אופציה שתרגיש טוב. נכון. כי אם נמחק את כל האופציות של הרע, אז אתה לא תוכל להרגיש טוב. כשאתה אומר, אני מרגיש טוב, אתה בעצם אומר, אני לא מרגיש רע. אבל אם לא היו, אבל אם לא היו אופציות שתרגיש רע, איך אתה יודע שאתה מרגיש טוב? נכון. אם אפילו כאופציה זה לא היה, אבל מה העסקה? זה העסקת חבילה. שאם אתה רוצה לדעת שאתה מרגיש טוב, אז אתה חייב לדעת שאתה יכול להרגיש רע. אתה מבין? עכשיו, יש רק דיל אחד, רק דרך אחת להתחמק מזה. אם אתה בורח למקום, שאין בו טוב ורע. אבל אז אתה גם לא יודע שאתה מרגיש טוב. אוקיי. מה הבנת? וזה גם לא חסר לך בעיקרון, כי אתה לא מרגיש רע. יש את האופציות, כל עוד יש את האופציות, אנחנו מדברים על הקטע של הנפרד, אז כל עוד יש את האופציות, אם אתה רוצה משהו מסוים, אז יש לך גם את האופציות. אתה לא יכול, זה בא עסקת חבילה, אם יש לך את האופציות X, אז יש לך את שאר כל ההפוך של ה-X ביחד בחבילה. אין מה לעשות. אלא אם כן, אתה מוכן לוותר על כל האופציות ולהיכלל ב... עכשיו אתה באמת מוכן לוותר? שאלה. המלחמה. ראית? זאת התשובה. זאת בדיוק התשובה. זה כמו שאומרים לך, אנחנו נמחק לך את כל ההישגים, וגם נמחק לך את כל הכישלונות. אתה אומר, לא, מה, תמחק לי את כל ההישגים, את כל הזה? נמחקתי איזה הישגים. לא, אל תתחכם, אל תתחכם. אתה יודע למה אני מתכוון? כן, אני אומר. אם לא היית מפחד משימחקו לך הישגים,
אז אם אתה עכשיו חושב על זה שהכל אחד, ולא הלכה שום דבר רע. זה גם שאתה כמו שאתה. אתה אומר, לא, אבל אם אני עכשיו שהכל אחד, אז מה עם החיים שלי? לא, השתקלתי על ההישגים, זה אולי, אבל תכלס נאמת כאילו... מבחינתי היכולת לדעת ללכת זה גם הישג. אבל היכולת לדעת ללכת זה גם הישג. אתה מוכן לוותר על כל היכולות, שאתה לא תדע ללכת, לא תראה, לא תזהה יצורים, שום דבר? בתמורה אני מחכה לך גם את כל היום שאתה מפחד מהם את הכל. מה אתה אומר? את מבינה את הנקודה? מה את מבינה? רגע שנייה, מה את מבינה? אני מבינה שכל עוד יש את הקיום כנפרד, כל אישות, כל בן אדם, אז יש את כל האופציות שבעולם שיקרה דבר כזה או אחר, ואת כל הפחדים שאני פוחדת מהם, יש את האפשרות שזה יקרה, וכאילו אין מה לעשות, אין לאן להתחמק מזה. זה עולם של טוב ורע, ואם טוב לי, אז תמיד יש את החשש שיהיה את הצד השני הרע, ולהפך. ובעולם, בצורה הזאת, זה אחיזה בדברים. ויש את האפשרות ללכת לפני כל האפשרויות, לפני הנפרדות, בהבנה. ואם אני אגיע לשם, אז לא יהיה לי לא טוב ולא רע. אם תגיע לשם, את חווה את זה כפי כמה שאת שם, כפי כמה שאת מסתכלת על זה. אני כבר נמצאת שם בהבנה, זה רק יכול להיות... תמיד בעוצמה, רק בעוצמה. בעוצמה, כן. אז אני כבר לא נאחזת במשהו שהוא טוב, ואז אני לא פוחדת מהרע. יש השתוות, מה שנקרא. וזה פשוט חוויה אחרת, זה לא... עכשיו, כשאני אמרתי לו על ההישגים, אמרתי לו שלוותר על ההישגים זה אפילו... למה בן אדם מפחד לחשוב שזה אחד? כל אדם מפחד, אז אני לא יודע ללכת, אני לא יודע לזהות דברים, אני לא יודע פה, לא יודע שם, נכון? כן. זאת אומרת שאפילו היכולת שלך לדעת ללכת, גם זה סוג של הישג. נכון. זה שאתה יודע לזהות, להגיד זה שולחן, זה קיר, זה גם סוג של הישג. כן, ובטח ובטח על ההישגים שבן אדם... לא, אבל אני אומר, להיות מוכן לוותר על כל ההישגים, זה גם אומר להיות מוכן לוותר גם על היכולת הזיהוי שלך, שאתה יודע להבדיל בינך לבין מישהו אחר. כל ההישגים. אבל אם תוותר על כל ההישגים, גם עשו לך את מחיקת כל הבעיות. אם אתה מוותר על השכל לגמרי, גם אין לך שום... לא יכול לוותר על השכל לגמרי. השאלה אם אתה רוצה. השאלה שאני לא יכול לענות עליה באופן, אני לא יודע. באופן יחסי, אתה עובר תהליך של לוותר על השכל. כי ככל שאתה משתמש יותר בשכל, ככה אתה בעצם מתקרב למקום שבו אתה מוותר על השכל. בפועל אתה מוותר עליו. מה שאומר שאתה תמיד מוותר עליו איכשהו. אם אתה רוצה לוותר על השכל, תשתמש בו עד הסוף. מה זה עד כמה שאתה יכול, שאל תגיד דברים לא, שהם לא נראים לך נכונים. אם היית בן אדם יותר ממוקד, אז נגיד בהתחלה שהיית אומר לך למה אתה לא מרגיש טוב, לא היית אומר לי כי אני לא שולט. תבין? היית אומר כי יש רגשות שאני לא רוצה. ולא היית אומר כי יש רגשות שאני לא רוצה, היית אומר כי אני לא רוצה את, את זה שיש כרגע פוטנציאל. רק עניין של שכל, רק עניין של הבנה. אוקיי. Okay. עכשיו, ככל שאתה מבין את זה יותר, אז אתה גם חווה את זה יותר. אז מה בעצם, כאילו... אני אבין את מה שאמרת. מה, אוקיי. אני אבין מה שאמרת, אבל כאילו, איך זה הולך עד הסוף הלאה. אוקיי, אז אני מבין שיש איזה משהו מצורה מסיימת, שאני... מה לעשות, עם הצורה הזאת יש את, אין סוף אופציות של צורה אחרת. ו... יש רק אופציה אחת למחוק את זה, תראה. אם היית מבין מה שדיברנו אתמול, אם היית מבין שמחויב המציאות שתרגיש רע, האם היית יכול להרגיש רע? היית מרגיש שזה מחויב, כל כך מחויב. למה אתה לא יכול להרגיש רע? אין גם כל דבר כזה כל כך מחויב, או שזה לא מחויב. איזה מחויב, כאילו... אם מחויב המציאות שתרגיש רע, אתה לא יכול להרגיש רע, למה? כי אז אתה לא יכול לחשוב על זה שיהיה לך טוב. כן. נכון? אם בן אדם בטוח שיהיה לו רע, זאת אומרת שאתה לא יכול לחשוב על האופציה שיהיה לך טוב, אז אתה לא יכול לרצות את ההיפוך, אז אתה לא יכול להרגיש רע. נכון? זה בקטע של הזמן. זה בקטע של הזמן. כאילו, את זה שאתה חושב, ההרגשה היא, כאילו, יש לך כל הזמן דגימות, יש לך דגימה מול איזה משהו, לא יודע איפה הוא, של טוב זה רע. אתה מבין כאן, כאילו, כל הזמן מין... השוואה למשהו. כן, רגע. אם לא הייתה לי את ההשוואה, סבבה. לא, זה לא על הקטע של ההשוואה. גם אם הייתה לך השוואה, אבל היית רואה את הכל לרע.
לא דווקא, אין לי בעיה שתעשה השוואה. אבל אם אני רואה את הכל רע, אם היית מבין שמחויב, לא, יכול להשוות בין דברים, אבל יודע שזה תמיד יהיה לא רע. אוקיי. אם היית מבין שמחויב שיהיה לך רע, אז לא היית יכול לרצות שיהיה לך טוב, ואז לא עליך רע. עכשיו תסתכל, אני טוען שמחויב שיהיה לך רע. כאילו, אם טוב לך, אז מחויב שיהיה לך רע. כי תמיד יש את האופציה הפוכה. נכון. עכשיו, אז למה זה לא משחרר אותך? כי זה לא באמת מחויב שיהיה לך רע. כי אתה יכול לברוח לאחד ושם לא יהיה לך לא טוב ולא רע. אתה מבין? מהצד שיש טוב, מחויב שיהיה לך רע. אוקיי. אבל יש אופציה שלא יהיה לא טוב ולא רע. למה מחויב שיהיה רע? אם טוב לך כרגע, אז למה מחויב שיהיה לך רע? מחויב שתהיה אופציה. קודם כל, אתה לא יכול להרגיש טוב בלי שיהיה לך טיפה רע. אתה לא מבין את זה? נכון. אין אפשרות. אם אתה לא יודע מה זה רע, איך אתה יודע מה זה טוב? נכון. עכשיו, אלא מה? אלא מה? תסתכל. מחויב שאם אתה קיים, אז זה אומר שאתה חווה חיסרון. זה נכון? נכון. יפה. זאת אומרת, שמחויב שתרגיש רע. נכון. עכשיו, למה כשאני אומר לך שמחויב שתרגיש רע, ואתה אפילו אומר לי נכון, למה זה לא משחרר אותך מתחושת הרע? כי זה לא באמת מחויב שתרגיש רע. כי אתה יכול להסתכל על הדברים בפרספקטיבה שהכל אחד. מבין? מהצד שזה אחד, אז אין טוב ורע. ומהצד שזה נפרד, מחויב שיהיה לך רע. נכון. זה מה שדיברנו אתמול, אמרנו שבן אדם נגיד רע לא ממש לא. עכשיו אם הוא היה בטוח שמחויב שיהיה לו רע, מהדבר הזה הוא לא היה רוצה את ההיפוך, הוא עד כדי כך שהוא כל כך מחויב, שהוא לא יכול לחשוב על האופציה שיהיה לו טוב, אז לא היה לו רע. או שזה לא מחויב, ואז אנחנו מפרקים את המוקש. עכשיו, מה אני בא להגיד? בן אדם אומר, רע לי, ממשהו מסוים, אני לא רוצה להיות חולה. דרך אגב, כשאתה אומר, אתה לא רוצה להיות חולה סרטן, אתה בעצם אומר שאתה לא רוצה את המצב הבריאותי שלך כרגע. כי המצב הבריאותי שלך כרגע כולל בתוכו את האופציה להיות חולה סרטן. נכון. כשאתה אומר, אני לא רוצה חולה סרטן, אתה בעצם אומר, אני לא רוצה את זה שה-DNA שלי כרגע, יש לו, יש לו פוטנציאל של... לא, לא, בוא נדבר על הסרטן. לא, אבל תכלס זה, זה כאילו... כי אם כל עוד אני קיים, יש את כל האפשרויות, מה לעשות? נכון, כרגע מתמקדים במה שאנחנו חוששים. עכשיו, על מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שאתה צריך להבין דבר כזה. מהצד שאתה קיים, יש אני, יש לא אני, אני חגיש חיסרון. זהו, סגור, סופי, אין פטנט, אין דרך לברוח מזה, אין, תעלה, תראה, אין. אתה קיים, יש משהו שזה לא אתה. אתה רוצה את זה, זאת אומרת שאתה לא רוצה את ההיפוך. אין, כאילו אין מה לעשות. זהו, סגור, סופי. אז למה בכל זאת אתה עדיין רוצה להשתחרר מזה? כי יש מה לעשות. אתה יכול ללכת למקום שבו אתה לא קיים גם כן. וזהו, עכשיו תבחר. אתה רוצה ללכת למקום שאתה לא קיים, או רוצה להישאר פה עם הטוב והרע. זהו, אין, זה החוקיות. עכשיו, בפועל, אתה גם פה וגם פה, במינונים שונים. מה את אומרת? אני אומרת שזה בחירה של כל בן אדם. כאילו, מי שלא מודע לבחירה הזאת היא לחזור לאחדות או להבין אותה. האם השאלה אם אני... לא, אז אתה מודע בתת מודע שלך. הוא לא יודע אם בתת מודע, כי כולם באו משם או נמצאים שם כל הזמן. אבל אם אתה חי בחיים של טוב ורע, ואין לך שום מודעות שאפשר אחרת, אז אתה סובל. עכשיו, יכול להיות שיש מישהו שכן יהיה מודע לאפשרות הזאת לחוות את השוויון, להשתתפות, ולהגיד, לא, טוב לי ככה, כי טוב לי לחשוש שיהיה רע, אבל זה בסדר, אבל מי שלא מתאים לו, וסובל מספיק, ואומרים לו שיש לו אופציה... או שלא רוצה לסבול כרגע, גם לא סובל מספיק. כן. אז בוחר לבדוק מה... אני לדוגמה יכול להפוך, אני יכול להגיד לך שאתה בן אדם שיודע ליהנות מהחיים יותר ממני. אתה בן אדם יותר רוחני ממני. למה? כי אתה יודע יותר טוב ליהנות מהרע. הוא נמאס עליך אחרי הרבה יותר זמן. אני בן אדם מאוד לא רוחני. אני היה לי רע, נמאס עליי בגיל מאוד מוקדם. אתה בן אדם מאוד רוחני, אתה אומר אין בעיה, בוא נמשיך עוד לספול, זה לטובה, זה טוב. אתה אומר כאילו... כן, אבל בהיפוך, תמיד, כאילו, אדם אדם יותר צדיק. אני בן אדם רשע. אמרתי, עזוב, לא מוכן את הרע הזה, לא רוצה. תמיד, עכשיו עברתי לאחד. אתה אומר, לא, מה זאת אומרת? אנחנו יכולים להמשיך, אנחנו לא מראים משום מקום, רע זה טוב בכלל. אתה מושך, אתה מושך. עד שאימא יצחק, תגיד, עד כאן. שאימא יצחק, תגיד, לא רוצה את העסקת חבילה הזאת. וזה. אז תעשה ניתוק, שכמו נגיד להתנתק, עכשיו אני חושב, זה השכל שמלובש, שאתה מנסה להתנתק מאיזה חברה.
אז מה, בגלל, אתה בטוח שאתה רוצה להתנתק, ואנחנו ניתן לך הטבה ושימור לקוחות, ולא ניתן לך להתנתק, ואתה תבטל, ואנחנו נמשיך לחייב אותך. ואז מבטיחים לך שהם יחקו, ופתאום אתה בטוח שלא. ועוד מעניין עליך שאם תתנתק, ידעו לך על כנסות הציעה, כל הסיפור, כל הסיפור. איך אני אמור להגיע לזה? זה אותו סיפור בדיוק. כן, יפה. אבל מה שיפה בסיפור, זה שבמקרה אתה המנכ״ל של החברה. שרק שכחת שאתה המנכ״ל. לא, אתה כן, אתה ברוב שהם עשו עליך את זה, אתה אומר רגע, אולי הם כאילו הוציאו אותך מהריכוז. אולי לא המנכ״ל. כן, איבדת ריכוז. ברוב לשיגור. אני מרגיש שאני איבדתי ריכוז. עכשיו, מה הבשורה הטובה, לטענתי? הבשורה הטובה היא שאתה לא באמת אמור לעשות משהו באופן אקטיבי. זאת אומרת, זה לא איך עכשיו אני עושה משהו. ההבנות האלה, ההבנה הזאת מסדרת לך בראש, כאילו מפקסת אותך. שכשאתה אומר אני רוצה, אתה מבין שאתה יוצר לעצמך רע. שכשאתה אומר, כל פעם שאתה בא הביתה, אתה אומר איזה כיף שבאתי הביתה, אתה יודע שאתה מכניס לעצמך פחד שלא יקרו לך את הבית. כאילו זה החוקי, אתה פשוט מבין את החוקים. פשוט לרצות להסיק ליהנות, לגמרי רוצה. לא, אני לא אמרתי את זה, לא, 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 אני לא אמרתי תרצה ככה או ככה. אמרתי, אם אתה מבין, אז זה את כל הרגשות הזה, זה מכניס לך לפרספקטיבה אחרת. אתה נהנה, אבל ממקום חדש, לא ממקום של ההפרדה של הטוב. אני לא הייתי מגדיר את הנהנה, לא אוהב להגדיר. אני תמיד לא אוהב להגדיר. אוקיי. כי אם אנחנו עוד פעם על הנהנה, אז עוד פעם יש לך גם את הסובל. כן. תאר לעצמך, בן אדם הולך לפיצריה הסובל כדי ליהנות. אתה שואל מישהו שסובל, אמור לה, אתה נהנה? יש כאלה שסובלים ונהנים, אז הם לא סובלים בעצם. כשאתה מבית מסוים נהנה, מבית מסוים סובל. כן. טוב, מה הבנו? בוא נתחיל מההתחלה. מההתחלה נתחיל. הרגשה רעה, אתה בעצם לא רוצה אותה. אם הייתי רוצה אותה, לא הייתה בעיית. עכשיו, העניין הוא שאתה לא רוצה, דיברנו על הקטע הזה של הפוטנציאל, שיש איזו סיטואציה מסוימת. הפחד עובד בעצם מהפוטנציאל, אתה חושש. יכול להיות שיש פחד כרגע, אבל כרגע אין ממש פחד. הפחד הוא יותר מהפוטנציאל של הדבר. הרע תמיד קיים כפוטנציאל. הפוטנציאל הזה לא מוצא חן בעיניי, אני מתנגד לו. זה אחד המקורות.